שבוע טוב, השבוע זה פרשת בשלח. יש מנהג, במיוחד ביום שלישי בשבוע הזה, לומר את פרשת המן, כדי שזה יביא שפע, כיוון שזה סגולה לפרנסה. כדאי לדעת שהמנהג הזה באמת לא שייך רק ליום שלישי, שייך לכל השבוע, ויותר מזה. השולחן ערוך כותב שזה שייך כל השנה. השולחן ערוך אומר, טוב לומר פרשת המן, אבל החפץ חיים מסביר. שהכוונה כאן היא לא האמירה בלבד, אלא העיקר היא ההתבוננות. בניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה אותנו עם המן, ויותר מזה, מסביר החפץ חיים שעיקר ההתבוננות זה להבין שהפרנסה ומזונותיו של אדם אצל הקדוש ברוך הוא באים בהשגחה פרטית. ומוסיף הירושלמי, שמי שאומר פרשת המן, מובטח לו שמזונותיו לא מתמעטים. הלוואי שנזכה שהשבוע יביא לנו שפע של פרנסה בבורסה ובכל מיני מקומות, איפה שצריך להגיע, זה לא משנה, הקדוש ברוך הוא יכול להביא את הפרנסה בכל דרך שהוא רוצה להביא. אנחנו רק צריכים להיות ראויים לקבל את השפע הזה.